שלום, אני חיים ברבי, אני בן 24, ולפני בערך כמה ימים לקחתי חלק בהדרכה של מיכל ובקורס שלה של תודעה. אני יכול להגיד בתור אחד שהייתי בהרבה קורסים של הרבה אנשים, ועם מיכל פשוט עברתי טרנספורמציה שלא עברתי בשום מקום אחר. קודם כל ברמה האישית אני הייתי בן אדם שמאוד פרפקציוניסט, ופשוט באמת הבנתי כמה אני צריך פשוט לעשות, וכמה לא צריך להצמד למושלם. כמובן שזה לא היה ככה ברגע, והיא באמת ידעה לבחון ולשים לי בדיוק את האצבע לנקודה הזאת שכואבת. וגם מעבר לזה, הייתי בן אדם שמאוד מאוד משווה עם אנשים וכאלה, והיא פשוט ידעה לפוגג לי את הדבר הזה בצורה מטורפת. אני יצאתי אם היה לי באמת איזושהי בעיה שלא הייתי מעלה שום דבר לרשתות, והייתי חושב יותר מדי, והייתי משווה יותר מדי, זה פשוט הגיע למצב שאני מעלה חופשי סרטונים, לא חושב בכלל מה יגידו, לא אכפת לי, לא משווה את עצמי לאנשים, להפך, אני לוקח השראה מאנשים. בקיצור, אני עברתי חוויה מטורפת בתוך הקורס הזה, ואני ממליץ לכל אחד לקחת בו חלק.